חג פורים, חג פורים, חג גדול לילדים, מסכות, רשנים, זכות וריקודים, אהבה נרישה, פורים שמח. יואו, יואו, אני קוסם, קוסם ראפר. יואו, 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 אברקדברה, ביאץ' שצבע לסגול. רגע, היה לי אקדח, יא? אה, וגם משקפי שמש יש לי. תראו איזה אקדח אמיתי. נראה כמו אמיתי, אבל זה אקדח שיורה פיקות. אין לי פיקות. נראה לי שאין לי. לא משנה. חג פורים שמח. אני התחפשתי לעיוור שרוצה להתאבד. והוא חמצן את השיער בסגול. הוא גם אוהב דולרים. וגם קוסם. למה אתם התחפשתם השנה? תרשמו בתגובות, למה אתם מתחפשים? בוא נשים בתוך האקדח, נשים בלונים מלפני שנתיים. עכשיו האקדח יירה בלונים. אני קאובוי. יש פה אדום בקצה, אז רואים שזה לא אמיתי. באקדח אמיתי אין אדום פה בקצה. נכון, תמיד כשנכנסים לקניון, אז הוא שואל, יש נשק? ואז אתה אומר לו, לא. נגיד אני מחבל, ויש לי נשק, אז מה, אני אבוא, ואז הוא יגיד, יש נשק? אני אומר, אוי, שיט. בגלל השאלה הזאת הלך הפיגוע, כי אני מחבל, אבל אני לא יכול לשקר, אני לא יכול להגיד שאין לי נשק. שאני אוציא ארנב מהכובע. טדה. יו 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 יו, חג פורים שמח. תגיבו בתגובות למה התחפשתם השנה, ושיהיה המשך פורים שמח. אני מקווה שלא יהיה פיגועים. זה משקפיים תלת מימדיות. יש לי פה עוד דברים, אבל אין לי כוח. יש לי כזה. זה אש אמיתית. ויש לי זיקוקים גם. חג שמח! היי, נשרפתי! אימאלה! וואלה, מסוכן פה היום. פורים שמח, אני מקווה שלא ידלק לי החדר. הוא השיער. עכשיו נתלה את זה על הקיר, ליד הבלונים. ויש לי את זה, 30 שנה במגירה, אתם יודעים?
יש לי דברים מעניינים במגירה. לא משנה. חג פורים שמח. זה היה ספשייל פורים. בוא נעשה אוריגמי. הנה. עשיתי וי. אתם רואים? זה נראה כמו קבב. חג שמח. תיזהרו לא להדליק נפצים ליד התחפושת שלא תעלו באש. וזה מסוכן. לא יודע למה הדלקתי את זה. אני לא תכננתי מראש את הסרטון. לא משנה. עשיתי... חג פורים, חג פורים, חג גדול לילדים. זה לילדים או ליהודים? החג פורים הוא חג גדול לילדים? או שהוא חג גדול ליהודים? מה אתם אומרים? תגיבו לי בתגובות. וגם תרשמו למה התחפשתם. יאללה, להתראות וחג שמח.